בראש השנה מברכים שהחיינו בקידוש. זה תקנת חכמים בכל המועדים, כולל בראש השנה, כולל ביום הכיפורים. יום הכיפורים שאין קידוש, אז אומרים את זה בליקוס, אבל בכל החגים מברכים שהחיינו בקידוש לכבוד החג. עכשיו, בחוץ לארץ יש להם תמיד בכל החגים, בסוכות, פסח ושבועות, יש להם יום טוב שני של גלויות. צריכים, הם בקידוש מברכים גם ביום טוב שני של גלויות, הם מברכים שהחיינו. לגבי ראש השנה, גם בארץ ישראל עושים שני ימים טובים. יש פה מחלוקת גדולה בראשונים, האם מברכים שהחיינו בקידוש בלילה השני או לא. יש ראשונים שאומרים, לא, זה לא דומה לשאר ימים טובים של גלויות. יום טוב שני של גלויות הוא כמו מתחיל מחדש כל החג. פה זה יום האריכתא. יש הרי למשל כמה דברים בהלכה שלמרות שאנחנו אומרים שיום טוב ראשון, יום טוב שני הוא כמו יום טוב ראשון, יש דברים שאנחנו מכילים. למשל, ביצה נולדה ביום טוב ראשון. ביצה נולדה ביום טוב ראשון, אז היא מוקצה. ביום טוב שני של גלויות בחוץ לארץ היא מותרת. למה? ממה נפשך? הרי זה מספק. אם יום טוב ראשון היה יום טוב, אז עכשיו זה כבר לא יום טוב. אם יום טוב שני הוא יום טוב, אז היא נולדה בערב יום טוב, אז היא מותרת. אבל בראש השנה זה שונה. ראש השנה זה נחשב ליום האריכתא, ובגלל שזה יום האריכתא, יש בזה מחלוקת. קודם כל, ביצה שנולדה ביום הראשון אסורה בשני בראש השנה. ניצוד, כל הדברים האלו, אנחנו עושים את זה כיום האריכתא. לכן יש מחלוקת אם לברך שהחיינו. מרן השולחן ערוך כותב כך, שבקידוש בלילה השני של ראש השנה, ייקח פרי חדש, מוסיף הרמה או ילבש בגד חדש. מספק, יש לו פרי חדש או בגד חדש, ואז הוא מברך על זה שהחיינו, ויוצא את החווה מספק. אומר מרן השולחן ערוך, ואם אין לו פרי חדש, כמובן או בגד חדש, עם כל זה יאמר שהחיינו. עכשיו כך, האחרונים פה מעריכים לדון, פה יש לכאורה, צריך להבין, תארו לכם אם מישהו בליל שבת בקידוש, ייקח תפוח חדש, לא נגיד איזה מנגו, אני יודע, זה פרי חדש, ישים על השולחן, הוא יברך, ברוך אתה השם, בורא פרי הגפן, מקדש השבת, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מה אנחנו נגיד לו? עשית הפסק, מה זה? אתה צריך לחזור ולקדש. מה זה קשור שהחיינו לקידוש? אז ממה נפשך? אם בן כובחו צריך לברך שהחיינו, למה אתה צריך את הפרי החדש? ואם לא צריך את ה... אתה לא יכול לברך שהחיינו, מה יועיל לפרי החדש? זו קושיה חזקה מאוד. ולכן האחרונים אומרים שבאמת ככה רואים גם ממה שמרן ממשיך, שאם אין לו, בכל זאת יברך שהחיינו. מרן פה למעשה הכריע חד משמעית, שמברכים שהחיינו בקידוש בלילה השני של ראש השנה, אפילו אם אין לו פרי חדש או בגד חדש. אלא מה? יותר טוב, כדי לצאת ידי חובה מכל הספקות, עדיף שתעשה הפסק מאשר שתעשה ברכה לבטלה, לכן כדאי שיהיה פרי חדש. רבנו הארי סובר שלא צריך פרי חדש בלילה השני של ראש השנה. ובכן, למסקנת הדברים, בקידוש בלילה השני, כמובן ששמים פרי חדש על השולחן, מברכים עליו שהחיינו, כדאי מאוד שמיד לאחר מכן לקחת מהפרי החדש, כיוון שכיוונו עליו, לקחת ממנו ולטעום, מברך עליו העץ אחרי הקידוש ולטעום ממנו, טעום לכל הפחות קצת ממנו.